אוקיי, אז שלום לכולם, כאן נועה, והיום אנחנו בעצם אחרי הרבה מאוד זמן שלא היה גיימינג בערוץ. היום אנחנו בסדרה חדשה של גיימינג על המשחק, שנייה, על המשחק מלחמת הכוכבים, סקייווקר סאגה לגו. כן, משחק שבאמת נראה לי הולך להיות פה הרבה מאוד קטעים אז כן, יש לנו כבר סינמטיק ראשון, אז צפייה מהנה. Now, reach out. This is the weapon of a Jedi Knight. An elegant weapon for a more civilized age. Look, good against remotes is one thing. Good against the living, that's something else. Take it. Find your friend. I will let nothing stand in our way. Do or do not. There is no crime. Now, fulfill your destiny. I need someone to show me my place in all this. אוקיי, זה הסינמטיק האמת ממש טוב. אני רגע ילמיך קצת את השם מכאן. אז כן, הרעיון בעצם נעשה... אגב, אני משחק על הסוויץ'. את המשחק הזה, יכול להיות שהגרפיקה לא תהיה כמו איך שהיא בפלייסטיישן 5. בעצם הרעיון כאן זה בעצם שאני יכול לבחור איזה סרט שבא לי מהטרילוגיה. יש פה את הסרט הראשון, The Phantom Attack the Clones, Revenge of the Sith, New Hope, שזה זה שאנחנו הולכים לעשות בפרק הזה. אנחנו הולכים לפחות להתחיל אותו, את הפרק הזה. The Empire Strike Back, Return of the Jedi, The Force Awakening, The Lost Jedi, וכמובן The Rise of Skywalker. איזה מבטא יצא לי, אלוהים. אז אנחנו בעצם הולכים להתחיל עם New Hope, שבעצם זה הסרט הראשון שיצא בסדר שזה יצא לבתי הקולנוע. כנראה שאתם לא תשמעו את המוזיקה של מלחמת הכוכבים, כי יש עליה כמובן זכויות יוצרים. הנה אנחנו פה, Star Wars. אני כנראה הולך לחתוך את כל הקטע הזה, כי אף אחד לא אוהב את הקטע הזה של הכתוביות. כן, ואנחנו מתחילים. נראה לי זה היה טאטואין. כן, זה טאטואין. ואנחנו כבר מתחילים את זה עם הסצנה שמי שזוכר בסרט המקורי. יש פה, אני חשוב מאוד לציין, אין פה את כל הסיפור של המנדלוריאן. יש ב-DLC רק את הדמויות של המנדלוריאן. ואנחנו פה עם C-3PO ו-R2-D2. נראה, אולי באמת יהיה לי כוח לתרגם את כל המשפטים. Secure the airlock and prepare the escape pods. הנה, יש שורה. הנה, הולכים לתקוף. Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us? אוקיי. Hope. נעשה סקיפ. We're over Tatooine. This will be safe. אוקיי. Tatooine. Then we must head to the escape pods, milady. No, they will be אז יש scanning לנו the פה את life פרינסס form. לאה You must put them in a droid. ושומי השומר.
מה שמגניב פה, בניגוד למשחקי לגו אחרים, שנייה. Hello, this is your captain speaking. If you were wondering what those sounds were, we are experiencing some invasion-related turbulence. אני Please בטוח stay לגמרי שפה יש... calm. אוקיי, פה אין משהו. מה שמגניב, בניגוד למשחקי לגו אחרים, פה שיש לי ממש כוון, ואני פשוט יכול לראות. אני יכול פה לראות יותר מסודר, כי משחקי לגו הקודמים זה פשוט היה כפתור. ואז הייתי פשוט צריך לבחור על מה אני רוצה לראות, על איזה אובייקט, אני יכול לראות על כל דבר. בטוח לגמרי זה ש... רגע, בוא נראה איפה אני יכול להשיג איסטר אגים, כי אני גם רוצה ממש... צריך קצת איסטר אגים. אוקיי, פה אין משהו... אני ממש רוצה באמת להשיג 100%. הנה, מי שזוכר את הסצנה. דארת ויידר עכשיו אמור להגיע, הנה. הנה, זה מה שממש מגניב. פה אני פשוט יכול לכוון. באמת, יש קצת... באמת, אני די שונא את האיים של לאה. אני שונא את הנשק הקטני. יהיה פה בהמשך כמובן לייטסייברס. הופה, רגע. אוקיי, הנה, עכשיו אני אעשה איתו. הנה, לא, הנה, הוא הרבה יותר קל. נלך לשם. מה זה? איך הסטום דופרס פה יכולים לפגוע באנשים? זה נוגד את כל הסטום. Ambassador, shall we begin negotiations? כן, זה הקטע מקודם הסינמטי. בקושי גם היה פה לונדין. אוקיי, הנה, וואי, נו. Cares to be stuck. כן, פה אגב משהו שהוא די מוכר או משחקי לגו, שזה שיש את כל הקטע של הבנייה גם. רגע, בוא נבדוק אולי פה באמת יש איזה משהו. אולי עם פרינסס לאה זה עבד? נופ, אוקיי. אוקיי. אוקיי, גם אני יכול לעשות פה קומבט. שזה אני אנסה את זה בהזדמנות על אויבים. אוקיי, אני יכול... וואי, רגע, בוא נבדוק עכשיו. כן, אני רוצה... הופה, הנה, עכשיו עשיתי קומבט. אז ככה עובד בעצם המערכת פה של הקומבטים. אני בטוח לגמרי זה שמחביאים פה משהו. אוקיי.
אולי פה יש משהו. כמו בטבע. אוקיי, ככה מפקירים את כל הדמויות במשחק. אי אפשר להפקיר. עכשיו פשוט אפשר ללכת. כאילו דילגנו פה באמת על חלק די גדול. כן, לפעמים באמת אפשר למצוא את הקיצורי דרך האלה. הנה, אם היה לי עכשיו דמות של ג'די, אז יכלתי לעשות עליהם מיינד גיימס, איך לא קוראים לזה. Milady, our path is blocked. We must find a way to continue. Let's put the Empire's plans to good use. הנה, if you find something... אוקיי, אחרי מתי שאני אסיים גם את המשחק, יהיה לייב, די ארוך, פשוט אני עובר על כל השלבים פה, אבל עם הפרי פליי, שזה בעצם... אוקיי, עכשיו יש לי פה שתי אופציות, אני אלך... רגע, זה מה יוצר לי? זה נראה לי יוצר לי סוג של כזה דף סטארק. שניהם עושים לי דף סטארק. אז נעשה את הדף סטארק פה. כן, וואו, זה ממש דומה לדף סטארק. כן, זה נראה לי באמת הדף סטארק, כאילו אמור להיות. שוט. כן, גם ככה נראה האנימציות של הדף סטארק. מה שמצחיק, שפה מאחורה, באמת יש פה לדף סטארק. מלגו. אבל זה הדף סטארק השני, לא הראשון. הראשון אנחנו הולכים להשמיד פה. זה היה לכבוד ה-40 שנה לטרם אוף דה ג'די. נמשיך עכשיו לראות, הנה עכשיו שאני יכול לפנות פה את כל האויבים. עכשיו בגלל שאני רוצה 100%, זה עושה אותו דבר בצד השני. למרות שגם יש מצב שאנחנו יכולים לבוא מכאן. פה שאני רואה עובר מים. אוקיי, הנה עכשיו אנחנו בעצם הולכים לברוח, הנה זה כל האזור הזה בעצם עכשיו משוגר לטאטואין. כן, דארת ויידר פה מדבר. We need to cut the power to the store. Where are the power cells? Hurry! נראה פה ונראה פה, וואלה. נוסף פה, אני חייב למצוא איסטר אג, אני יודע את זה שמחביאים פה איסטר אגים. פסקול פה מעולה. זה לא כזה קשה לעשות פסקול טוב לסטאר וורס, כי כבר יש פסקול. יש פסקול, כי יש את היצירת מופת שנקראת הפסקול של... הופה. שיט. אפילו מזלנו יש פה איזה פייר אחד שמוכן להסתער, נלך לפה. צריך פה לרגע לפרק, בואו רגע נוריד אותו. יופי, הוא דאון. כפות, הופה. דאון. הופה. עכשיו נראה לי שאנחנו צריכים לעשות זה לפרק את זה, כן. עכשיו עם כל החתיכות פה אנחנו פשוט... רגע, נראה לי גם אני יכול להגיע לשם. פשוט... אוקיי, הנה. עכשיו אם אני לא טועה... כן, עכשיו יש פה את גנרל אפלה.
אברה. We are well aware of that, Admiral. We need to release the emergency levers for this door. רגע, בוא נראה רק מה אני צריך לעשות. תכלס נראה לי יש לי פה אופציה. יופי. זה אומר ללכת לשם, אז נלך לשם. יופי, הנה כאן. עכשיו זה איכשהו נהיה לנו טרמפולינה. לא לשאול למה. וואו, מה זה? יש פה אחד שאולי יודע לכוון. אוקיי, יאללה, השגנו גם הקריסטלים האלה, עם זה בעצם אנחנו יכולים לקנות דמויות ושיפורים לדמויות. כן, אפשר לקנות פה שיפורים לדמויות. זה משהו נורא ייחודי. הנה, זה קצת מסביר. אם אני לא טועה, אני כבר עכשיו יכול נגיד לשפר את האם של להב. נכון? אם אני עושה ככה. אוקיי, עכשיו בוא נעשה שוב פעם קומבט. עכשיו בוא נעשה את זה עליו, אני ממש רוצה רגע לנסות. נעשה ככה. באמת זה לא כל כך עבד, אז בוא נתחיל. זה אם אני לא טועה גם את זה, גם היה את כל המכניקה הזאת של הקומבטים, היה זה גם בלגו נינג'אגו. היה משחק גם ללגו נינג'אגו, לא רק מספיק להם גם סדרה. עכשיו התחלתי, רוקי. R2, אוקיי, יחידת... למרות שנראה לי אומרים יחידת דרואידים. עכשיו זה הסצנה, האמת די מפורסמת. עכשיו מקליט, עכשיו היא אומרת Help me, Obi-Wan Kenobi, you're my only hope. The Death Star plans are not in the main computer. What have you done with those plans? אם אני לא טועה פה, נראה לי עוד לא היה להם, פה עוד לא כאילו הציגו את זה. עכשיו. איזה ספינה. אוקיי. אוקיי, זה הדבר הכי נורמלי פה. זה לא שהיה לו תחרות כזאת קשה מול סטורמדופר שמתקלח. חברת סטורמדופרים שבג'קוזי. בכלל בהקלטה. יהיה הרבה דברים. רגע, עכשיו ככה. רגע, עכשיו אני צריך... דקה, אם אני הולך... ככה. לא. זה אחד. רגע, עכשיו אני יכול לבוא לכאן. יופי, עכשיו אני בא לכאן. זה ככה. אוקיי, זה מה שהייתי צריך לעשות. הופה. I don't know what you're talking about. I'm a member of the Imperial Senate on a diplomatic mission to Alderaan. You are part of the Rebel Alliance and a traitor. Take her away. She must have hidden the plans in the escape pod. Send a הנה, כאלה אנשים הם מוגדרים בתור נבלים.
דארת ויידר מוגדר בתור וילן, בתור דארק סייד. What a desolate place this is. What makes you think there are settlements over there? What mission? What are you talking about? אוקיי. אוקיי, אז הנה. בוא נראה רגע איזה דמויות עכשיו אנחנו... בעצם גם במשחק יהיו הרבה מאוד חלקים שפשוט עולם פתוח. נגיד... אוקיי, יש הרבה מאוד צ'אלנג'ים, יש הרבה מאוד דברים למצוא. זה הדמויות שהשגנו. ואני חושב שבגלל בגלל שלקח באמת הרבה מאוד זמן, בוא נשדרג. יופי. בגלל שלקח באמת הרבה מאוד זמן לפרק הזה. Let's go that way. אני חושב שזה הכל היום. Functioning within a day. Do be אז quiet. כן, Just about זה that. הכל היום על הפרק הראשון. סתום דקה, טריפי דקה. יופי, עכשיו הוא סתם. אז כן, זה הכל היום. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ. סרטונים כאלה הולכים להיות הרבה יותר מגניבים בגלל שזה כאילו משחקים שפחות יוצא לראות ביוטיוב ב-let's play או בגיימפליי בכלליות. אז כן, עד הסרטון הבא תכתבו לי על איזה עוד משחקים אתם רוצים לראות סדרה ויאללה ביי.